שלום לכולם, מדבר ברק מפורטל מקף-pc.com. היום אנחנו נדבר על איך אנחנו בוחרים את הסיסמאות שלנו. אז פה אני רשמתי ואני אקריא אותם אחד אחרי השני את הסיסמאות שאנחנו בוחרים. לרוב כמובן אתם יודעים שסיסמאות זה דבר אמוציונלי ורגשי, כמו שהראיתי בסרטון הקודם בנושא אבטחת מידע. ואני אתחיל בסיסמאות שאנחנו בוחרים שהם לרוב. סיסמה ראשונה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, זה קל, יכול להיות גם 7, 8, 9, 10. A, 1, 2, A, 1, 2 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 8, 0. A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, X, Y, Z. שם פרטי ו-1234, שם פרטי ושם משפחה, שם חבר, שם חברה, שם אמא, שם אבא, שם אחד הילדים, שם התוכי, כן כן, שם מאכל אהוב, שם משקה אהוב, מספר טלפון, מספר פלאפון, כתובת, מספר רכב, מספר רכב, כן, מספר רישיון, מספר רישיון שלכם, של הרכב, מספר אישי בצבאי, יש הרבה אנשים שרושמים את המספר האישי הצבאי שלהם כסיסמה, מספר תעודת זהות, מספר חשבון בנק, תחביבים, שם המקצוע שלנו, שם אה, של אדם שאנחנו אוהבים או שאהבנו, יכול להיות חבר, יכול להיות חברה, שם של, של אדם שאנחנו שונאים, אכן כן, יש כאלו, <laughs> תתפלאו, שם פרח, שם ממתק, משהו שאנחנו אוהבים, כמו אה, כל מיני ממתקים, שוקולנים וכדומה, שם דמות בהיסטוריה, שם אפשר גם, שם של סרטים מצוירים שאהבנו, או דמות מאחת מהן, מספרים שיש לנו משמעות לגביהם, כמו מספרים מזל, תאריך בעולם, כמו 2012, 2015, דברים דומים, שנה בעולם, שילוב של שמות מילים כמו for, for free וכדומה. זה בעיקר שתבינו את זה. דבר שני, סיסמאות כדבר אמוציונלי ורגשי, זה הסברתי לכם קודם, שאנחנו בוחרים לרוב את הסיסמאות כדבר אמוציונלי ורגשי. אנחנו לא נבחר סתם סיסמה כמו a, t, m, n, 1, 5, f, g קטן, לא נבחר את זה. למה? בגלל שאנחנו צריכים יותר דברים רגשיים. עכשיו אני פה מוסיף עוד דבר אי, שאנחנו בוחרים, יכולים גם לבחור סיסמה כמו... מם <m> טק, <-tuck> שתהיה בעברית ג'יבריש. גם זה צריך לשים לב, כי זה גם אפשרי, ו... וכל דבר אחר שממש מאפשר סיסמה כזו או אחרת, זה אפשרי. כמובן שסיסמאות זה דבר אמוציונלי ורגשי, חשוב שתבינו את זה. למה אני אומר חשוב שתבינו את זה? בגלל שתדעו איך להתגונן. לא תבחרו סיסמאות אמוציונליים ורגשיות, אלא סיסמאות שהן אה, יותר קשות לפיצוח. אז אני עובר לשלב השלישי, כתיבת סיסמאות מתחת למקלדת ושמירתם שם. בהרבה ארגונים אה, וחברות ואפילו בתים פרטיים שאומרים פשוט הסיסמאות מתחת למקלדת של המחשב. זה לא טוב, כי מה, מישהו בגנב בא לגנוב מידע, ישר הוא מחפש מגירות וזה, דברים שאפשר לדלות מהם מידע, ומידע זה כוח, ידע זה כוח. כמו שאתם יודעים. אני עובר לרביעי, כתיבת סיסמאות בפלאפון ושמירתם שם. יש כאלה אנשים גם ששומרים את הסיסמאות שלהם בפלאפון. מה זה סיסמאות? זה יכול להיות לא רק של המחשב, זה יכול להיות גם של בנק, של כל דבר שיש בו סיסמה, למייל, כל דבר. שלב חמישי, כתיבת סיסמאות בארנק. יש גם אנשים כאלו שרושמים פשוט את הסיסמאות שלהם בארנק שלכם, שלהם, בתוך איזה פתק קטן. הם את זה איפה שה... מטבעות או איפה שהשטרות. אני עובר לשלב שישי, כתיבת סיסמאות ושליחתם לדור האלקטרוני שלנו. זה הדבר הכי מצחיק. אנחנו רושמים סיסמאות של כל המחשב שלנו, של כל האלמנטים, של כל הדברים, של כל החשבונות, ושמים אותם בתוך הדור האלקטרוני שלנו. זה קורה תמיד. לכל אדם, ובהרבה מקומות, אני כן רואה את זה, ש... גולשים, פשוט שולחים את... רושמים באיזשהו פתק או נוטפד או וורד לא משנה באיזה... בכתב קטן, אלקטרוני, ושולחים פשוט את זה לתוך המייל שלנו. ואז מה קורה אם בן אדם הצליח לפרוץ למייל? אכלנו אותה, יש לו את כל הסיסמאות. שלב שבעי, כתיבת סיסמאות, פתק על יד המחשב, כבר כתבנו את זה, אמרנו את זה כבר. שלב שמיני, כתיבת סיסמאות על word או notepad כדי שנזכור אותם, גם לא טוב, זאת אומרת, לא רק שאסור לנו לשלוח את זה למייל, אלא גם במחשב, בתוך המחשב, אסור, אסור לנו לשמור סיסמאות אה, על גבי word או notepad ולשים אותם במחשב, כי זה למעשה בעייתי, כי בן אדם שרוצה לדלות את המידע, יכול להגיע למחשב ופשוט לקחת את המידע, זה לא בעיה כבר, מכאן זה, עד לגנבת המידע זה כבר לא בעיה בכלל, ולכן עדיף להימנע. שלב תשיעי, סיסמאות שחוזרות על עצמם בכל חשבון. תמיד אנחנו, כדי להקל על עצמנו בזכירת מיליון סיסמאות, אנחנו פשוט, מה, מה, מה אנחנו עושים פשוט? לוקחים את סיסמה אחת, שאנחנו אה, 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 אוהבים אותה וזוכרים אותה, שהיא רגשית לנו, או שזכרנו אותה, ופשוט ממלאים את כל החשבונות. למה? אנחנו לא רוצים להתחיל לזכור מה בחשבון הזה, רשמנו ומה זה, בסוף אנחנו לא נזכור את הסיסמה, פשוט... לא ניכנס בכלל לחשבון, גם כשרצינו להיכנס לחשבון, לא נוכל להיכנס. לכן, אנחנו תמיד רושמים סדר של מעקב. זה יכול להיות סיסמה אחת של כל החשבונות, זה יכול להיות סיסמה אחת לחשבון מסוים, והשאר, סיס... שלוש... כל השאר, אותן סיסמאות, כל מיני וריאציות. אוקיי. שכחתי סיסמה בפיצוחה, היום זה מאוד קשה אה, לאתרים אה, לפצ... לפצח סיסמאות, אבל כמו שאמרתי לכם, היום הכל אפשר, אה, וכדומה. מספר 11, דפדפנים, מתחזים וגונבים סיסמאות מקף פישינג. מה זה פישינג? יש אתרים שהם מתחזים לאתר, כמו למשל בנק, או לאתר סלולר, או אפילו לאתר של uh, מייל. גם זה, זה מייל, מייל זה חשוב. למה? אם אנחנו רוצים להיכנס לכל חשבון אך לא יהיה, אנחנו יכולים ללחוץ, שררתי סיסמה, ופשוט ב... ב... באתרים האחרים זה שולח לנו את הסיסמה פשוט למייל טמטום מה זאת אומרת? אני אסביר עוד פעם דפדפן מתחזה לצורך דוגמה יש אתר של חשבון מייל שנקרא XYZ שהוא אה, נשלח אליכם למייל הוא כותב לכם איזשהו משהו ברגע שהוא נשלח אליכם למייל יש עם זה בעיה למה? כי אם אתם מקליקים ורוצים להיכנס למייל שלכם, למשל סתם אומרים, פעם היה איזשהו עניין עם זה, שחשבון של מייל מסוים, דור אלקטרוני ברשת, נשלח לגולש מייל שהוא חייב לאפס את הסיסמה שלו או להחליף אותה, כי אם לא יימחק לו החשבון. אז מה עושה? הוא לוחץ לקישור הגולש, שהגיע לו המייל עם הקישור ביחד, נכנס למייל, שולח את, מקליד את השם משתמש ואת הסיסמה, וזה כבר נשלח למפעיל, מפעיל האתר, למייל שלו, ומה קורה? הוא כבר נכנס למייל שלו, יש לו הכל. את כל המידע שהוא צריך, יש לו. וזה בעיה? כי גם אם אין לו את המידע, הוא יכול לאפס סיסמאות שהם, מהאתרים האחרים, ישלחו לו למייל שלו. אז זה, זה בעיה רצינית, כי אז כבר כל הסיסמאות נפרצו וכל הפרטיות נעלמה. שלב 12, אני עובר לשלב 12, מידע ברשתות חברתיות. <אח> יש הרבה מידע ברשתות חבר... חברתיות. מה זאת אומרת הרבה מידע? זאת אומרת שיש שם פרטי ושם משפחה, וזה מספיק. היא כבר, אפשר לדעת איפה הוא גר. מכל מיני, אתם יודעים, מכל מיני מאגרי מידע שיש ברשת. אפשר לדעת איפה הוא גר, אפשר לעקוב אחרי הרשת החברתית שלו ולראות מה הוא עושה, מתי, מתי הוא זמין בדרך כלל, מתי הוא לא זמין, מה מעקב אחריו אפשר לנתח הרבה דברים את הדברים האלה, צריך פשוט לשבת ולדקדק ולראות ולעקוב צעד אחר צעד איך הגולש משתמש בחשבון שלו וכמובן, השלב הזה הוא קריטי, כי בן אדם שאוסף אליכם מידע, הוא יכול לאסוף המון מידע, לראות את שעות הפעילות שלכם, מתי אתם זמינים, מתי אתם לא זמינים, מה הסדר יום הפחות או יותר שלכם, איפה אתם מבלים, מה אתם אוהבים לעשות, אם תמונות יש לכם שם, או סרטונים, כל דבר אחר, זה משתמש לרעתכם. ואני אסביר גם למה. בגלל שבגן אדם... נכנס לחשבון, נכנס לרשת החברתית שלכם, הוא מרכיב למעשה פאזל. מה זה פאזל? פאזל זה, הוא מרכיב, דבר ראשון, רק דקה, מרכיב, שם פרטי, יש לו שם משפחה, משפחה, גם יש לו כתובת, מן הראוי שתמיד יהיה לו, כי אם, שם, ש... אם יש שם משפחה ושם פרטי, זה לא בעיה כבר לברר, אתם יודעים כל מיני אה, דרכים, כתובת ומה הלאה? זה כבר מידע שעות פעילות של הגולש אפשר לדעת מתי הוא בבית, מתי הוא במחשב, מתי הוא במשרד וכדומה מידע שמציג הגולש עצמו כלפי החברים אה, ממש אפשר לדלות את כל המידע ולהרכיב מזה פאזל מה הוא אוהב, תחומי עניין ממש כל דבר קטן שהוא בגדר מידע הוא חשוב כי זה פאזל. למעשה הגנב מרכיב פאזל מכל המידע הזה ולוקח את כל המידע ויכול אפילו להגיע לבית הגולש ולראות מתי הוא יוצא מהבית, מתי הוא לא יוצא מהבית, מה הוא עושה בבית, איזה אוכל הוא אוכל, מתי הוא הולך לקניות, מה... הכל אפשר לדעת מה הגולש הכל שלא תחשבו שאתם מוגנים. אתם מוגנים באופן יחסי, אבל uh, מוגנים להרמטית? אין דבר כזה כשיש מידע ויש אינטרנט, אין דבר כזה מוגנים הרמטית. אין דבר כזה מוגנים הרמטית. אני עובר לשלב 13, מידע בפורומים וקהילות. גולש רושם אה, דברים אה, על עצמו או על דברים שיש לו בעיות, אפשר להסיק מזה כל מיני דברים. למשל, אם אדם כותב, אם גולש כותב, שיש לו בעיה במחשב, אפשר לדעת שיש לו מחשב. הוא יכול גם הוא קצת לדבר, הוא, אם אדם חסר לו אהבה, אפשר לדעת שחסר לו אהבה, ואז כמובן, המרחק מפה עד להצמיד לו בת זוג שתעשי או מעשה בו מעקב, המרחק הוא קצר. ולכן, חשוב לדעת איך אנחנו אה, מגלים פרטי, פרטי מידע על עצמנו בכל מקום שהוא ציבורי. פורומים, רשתות חברתיות, בלוגים אישיים, זה קטסטרופה. מידע אישי במנועי חיפוש, מספיק שגולש יכתוב, שהגנב סליחה יכתוב שם פרטי, שם משפחה, טלפון, פלאפון, כתובת, אה, כל דבר אחר שיכול להציג את המידע על הגולש, יש בעיה עם זה. וגם תמונות, תמונות מהבית, תמונות, לא חסר דרכים למצוא תמונות של הבית שלו, של הגולש. בקיצור, סמתוכה שלמה, בלאגן שלם. מידע ממאגר המידע, כמובן, גם אמרתי לכם. עכשיו אני אגיד לכם איך הגנב יכול להשתמש במידע שלכם נגדכם. הגולש נכנס, אה, סליחה, הגנב נכנס, ההאקר גנב, תקראו לזה איך שתקראו, נכנס למנוי החיפוש, מחפש את שמכם הפרטי והמשפחה או דואר אלקטרוני שלכם או טלפון או פלאפון שלכם וכל מידע אחר שיכול להציג עליכם את המידע, וזה בעיה. לאחר מכן הוא פונה לרשתות חברתיות ומחפש את השם שלכם. לאחר מכן מסתכל ברשומות מאגרי מידע ורואה את הטלפון והכתובת שלכם. זה, זה כל אדם בר דעת יכול לעשות ולא צריך להיות גאון מחשבים בשביל לעשות את זה. לאחר מכן עוקב אחריכם ברשתות חברתיות, לא משנה באיזו רשת חברתית, הוא כבר נצמד אליכם חזק. לאחר מכן יכול גם להוסיף אתכם לחברים שלו ולאחר מכן לשוחח מעט ולהתחבב עליכם יכול להיות גם כבחורה ויכול להיות גם כבחור ולהציג עצמו בצורות שונות. למשל אם אתם בעלי מקצוע יכול להגיד הנה אני רוצה ולשוחח איתכם ולהיות נחמד אליכם וחביב ובעצם ה... הלשון העקלקלה יכולה להיות קשה עד מאוד לאחר מכן נצמד אליכם, גם לפורומים שאתם משתמשים בהם, או בלוגים. לאחר מכן לוקח את כל המידע, אוסף אותו כמו כדור, ויש לו כבר את כל הקורות חיים שלכם. מכאן עד לנזקים, המרחק הוא מאוד קצר. אתם חבר... מבינים חבר'ס? מה שאני מנסה להסביר לכם, זה שגם במחשבים, בעיקר במחשבים, יש אבטחת מידע בעייתית רצינית מאוד. פרטיות אין כבר היום. אומרים שיש פרטיות מינימלית, אבל יש בעיה, כי כל דבר הוא גולש לרשת בשניות. ובנוסף לכך, גם אם אתם לא משתמשים במחשבים, גם כאן יש בעיה, כי אנחנו זורקים הרבה מידע ולא גורסים אותו. כמובן, אפשר להגיד, מה, אנחנו אנשים פרטיים, מי ירצה לקחת מאיתנו את הכסף? אבל כן, תתפלאו. יש הרבה דברים בעייתיים, אה, כמו דברי דואר, כמו מכתבים, כמו פתקים שאנחנו כותבים, כמו כל מידע אחר שאנחנו עושים שאפשר להשתמש בזה כנגדנו, ויש עם זה בעיה, בכל דרך אשר לא תהיה. אה, אני מקווה שתיקחו את המדריך הזה למקומות הטובים, ואם לא תיקחו אותו למקומות הטובים, ואם לא תיקחו אותו למקומות הטובים, תדעו שדין כל דבר קטן, מה שסיפרתי, דינו כדין גנבה לכל דבר עד שלוש שנים אם אני לא טועה, קנס, קנה מאסר, בבית סוהר ומאסר וקנס כספי בפועל. ולכן התרחקו מצרות, והמאמר הזה נועד בשביל, במיוחד, בפרט ורק, לאנשים שיבחרו את הסיסמאות שלהם, לגולשים שיבחרו את הסיסמאות שלהם, אה, בדקדוק רב, ושלא יעשו בעיות לעצמם, כמו, כמו שכתבתי פה, כתיבה סיסמאות מתחת למקלדת וכל הסעיפים הללו, כדי שבאמת תשמרו על עצמכם ותוכלו להיות כמה שיותר מאובטחים מהבחינה הזאת למידע שלכם. תיזהרו ברשתות חברתיות, לא יותר מדי לדבר על עצמכם ועל דברים שיכולים לשמש כנגדכם. וזהו, למעשה זהו, אני סיימתי ונתראה במדריך הבא. כל מי שמשתמש במאמר הזה לצורך דמו בראשו. אני הייתי ברק, מפורטל טכנאי מחשבים, פורטל מקף נקודה קום שיהיה לכולנו שבוע מבורך וקדוש. להתראות.